היוצאים לאור, ועכשיו אנחנו שמחים להיפגש ולארח כאן איתנו בסדרה של שיחות את אורי שגיא. שלום לך, אורי. שלום. אלוף במילואים וראש אמ"ן לשעבר, והבאת מתוך הצפון פסל שהוא מאוד מאוד משמעותי מבחינתך. מה הסיפור שלו? הדוד שלי ואחותו, שהיא האימא, נמלטו אחרי המהפכה ברוסיה, ברית המועצות, לארץ. הם עבדו תרתי משמע בכבישים, והוא חלוץ המוזייקה בארץ, חלוץ הפיסול. אבל לא באתי לדבר אודות ישראל רובינשטיין ממייסדי עין הוד, אלא בהקשר של הפסל, שבעקבות מלחמת ששת הימים הוא התבקש על ידי אחד הקיבוצים, אנדרטה לחללים. נפגשנו בבית, אני חזרתי אחרי המלחמה, ממלחמה חוזרים תמיד ברגשות מעורבים, שלא לומר לעתים גם קשים. והוא שאל לדעתי, בדרך כלל אמנים לא שואלים. אמר, תראה, זה מה שאני מייצר להם, והנה ראה איזה פלא. וזה מוקאפ, זה דוגמה בזעיר אנפין של הפסל הגדול. אבל הפסל הוא ענק. והוא אמר, אני מקדיש לך את המוקאפ, את ה... ותדע לך, אני אומר לך שכך סיימנו את מלחמת ששת הימים 67. זה נראה לי קצת משונה, כי ניצחנו במלחמה, לפחות בצד הצבאי, בצורה מאוד ברורה ומרשימה. הוא אמר, אבל תראה, יש תהליכים, ותראה, האישה היפה הזאת, זה אנחנו, זה המדינה, זה ארץ ישראל, אבל סיימה את המלחמה בלי ראש. וכשהקשיתי עליו, מדוע? הוא אומר, אתה לא מבין את המשמעות של היום שאחרי המלחמה, ותראה, הנה האישה היפה שכולנו אוהבים, ואתה הלכת להגן על שלמותה. היא גם בלי יד, אחת מנסה להמריא, והשנייה גם נהדרת, ובעיקר אין לה ראש לבחורה היפה הזו. ואני אומר לך שזה מה שיש לי להגיד. אלא שבזה תם הסיפור ולא נשלם. אני לא כל כך הסכמתי איתו, אבל הוא נתן לי את הפסל, ובעקבות מלחמת יום הכיפורים, 73, שוחחנו פעם נוספת ואמרת לו, ישראל, לפי דעתי זה מתאים יותר ליום הכיפורים. בפעם היחידה בחייו, למיטב ידיעתי, הצלחתי או מישהו בכלל להשפיע עליו, על העבודה שלו ועל המשמעות שלו. אמנים לא מסבירים. כן, ככה זה. ככה זה. אבל הוא הסכים לשנות את השלט. אני הורדתי את השלט פה, את הכתובית. הוא אמר, לזכר מלחמת יום הכיפורים 1973. הגענו פעם נוספת על המדינה והארץ היפים שלנו. אנחנו בלי ראש באשר לעתידנו. המוסר הסקל, אני מקווה, ברור. אבל בכל זאת, בוא תעזור לי לחדר, איפה הראש? ולמה אתה מרגיש שהוא רלוונטי אז, 67, אז 73, ואז גם היום? אז לא הבנתי את מה שכנראה הוא הבין, את המשמעות של השהייה בשטחים, מבלי להגיע לכלל הסדר עם שכנינו. הוא ידע לדבר איתם בערבית, הוא ידע לדבר איתם בשפות נוספות. הוא איש הארץ, אמנם לא נולד פה, וגם אמא שלי לא נולד פה, אבא שלי כן נולד פה. והוא סבר שזה יוליך לדבר שאני מתרגם את זה בלשון עממית של היום. אני לא שמעתי את זה ממנו. הנה תראה כבר מה קורה בשטחים. רק במכונים שמענו אפילו על הפרדה באוטובוסים בין אנשים, ואנחנו כנראה לא מצליחים לשמר מדינה שהיא גם מדינת העם היהודי, והיא גם מונעת על ידי הרעיון הציוני, אבל היא גם דמוקרטית. אז הוא היה מאוד חרד לתהליכים שיבואו אחרי זה, ולכן הוא אמר, את המלחמה הזאת סיימנו בלי ראש. ועוד מקום, נדמה לי שגם מתחבר, גם אל ה, נקרא לזה, אל העץ המשפחתי, מגיע גם דרך האומנות, אבל גם דרך הספר, הספר הקדוש, התנ"ך ההוא. איך הכל מתחבר לו ביחד, דרך ה, נקרא לזה, הגזע המשפחתי? אני חושב שאפיינתי את המשפחה שלי בהיותה ציונות מעשית, יותר מאשר דיבורים ומלל ותיאוריות. יוסף פיין, עליו השלום, מדגניה, ממייסדי דגניה, אבא של מוטי הוד, האלוף, פיין, כן. האלוף, מפקד חיל אוויר, אנחנו בני דודים, גילוי נאות. שני אלופים במשפחה זה לא מובן מאליו. זה לא אהובה כן. לאיכות המשפחה, אבל יש לנו עוד, אז כן, כך שלא נדבר עלינו, אלא נדבר על יוסף פיין. איש מדהים על פי הסיפורים, אני לא זכיתי להכיר אותו. הוא ארגן את הגרעין שאמור היה לעלות בחומה ומגדל 1938 לחניתה. והוא היה בא לכפר ביאליק שעלה לקרקע 4 שנים לפני זה, לקבל מרק חם ומקלחת אצל האימא ולדבר. והסיפור הוא כמובן עדות שמיעה של האבא,
הוא ניסה לשכנע אותו שהסבא שלי, שהיה בעל אמצעים באופן יחסי, יתרום כסף לגרעין שעולה לחניתה. כן. והפגישה הייתה פגישה משפחתית, מרגשת. הסבא הסכים מיד מצוות יישוב הארץ, זה ברור. הוא היה איש דתי מאוד, אגב. סבא רבא היה רב, אז ככה שהייתה איזו אווירה עם נופח דתי. הוא אמר, אבל יש לי תנאי, אתם עולים, אבל אתם ביידי שייגצים, לא יודעים את הזהות ואת המקור, אז יש לי תנאי, אני תורם כסף, אבל גם תורם ספר תורה. ותשמרו אותו. ותשמרו אותו, וראה זה פלא, שאתה הולך למוזיאון היום, בחנית אתה תמצא שם את ספר התורה של זאב דוב אייזנברג, שזה הסבא שלי, עם המצווה, אתם מקבלים את מה שאני עושה. לימים שהייתי רואה את גרעיני בני עקיבא עולים לשם לחניתה, זה הדהים אותי, גוש אמונים וההתיישבות ביהודה ושומרון, ושאלתי, מדוע אתם באים דווקא לכאן? אמרו, תראה, זה כל כך דומה, חומה ומגדל, זה כמו ההתיישבות וההתנחלויות שלנו. קשר לארץ ישראל, מקימים את יישוב הארץ, זה מצווה. ויש פה גם קשר עם הזהות היהודית, מה שאולי חסר במקומות אחרים, ולכן אנחנו באים לכאן. אלא מאי, חוששני שמוסר ההשכל האפשרי שלהם, שחנית הייתה בקונצנזוס באופן מלא, ואילו על חלק מההתיישבות ביהודה שומרון, אי אפשר לומר את אותם מילים, אבל מכיוון שזה טעון פוליטית, על זה צריך לשוחח אולי במקרה נוסף. זאת אומרת, ואנחנו נשוחח ברשותך במקרה ובשורה של מקרים נוספים, אבל בעצם אתה בא ואומר שהתובנה מתוך הסיפור הזה של הזוזים והרוח וספר התנ״ך, שהם שימשו ושירתו מקום שאין לגביו מחלוקת פנימית, בעוד שבמקומות האחרים שכרגע יש כסף שנשפח ויש גם תורה ובתי כנסת שנשפחים, חלק מהתהליך הזה גם שופך את התינוק עם המים? האתוס שלנו מאפשר לחלום. המציאות הפוליטית מחייבת החלטות קשות, שבלעיתים נוגסות גם במה שהם מורשת והיסטוריה ואתוס, מה גם שחיים בארץ הזאת גם אנשים שלא שותפים לאתוס שלנו בכלל. ואם אנחנו חפצי חיים, ועדיין מנסים להחזיר את הראש של הפסל, כפי שדיברתי, צריך להסתכל נוכח פני עתיד, בצורה שתאפשר לדורות הבאים לחיות פה. ושהראשים, שנמצאים על הראשים, יבינו. אורי סגי, אני רוצה להגיד לך המון המון תודה על המפגש הזה, וברשותך, נשוב וניפגש לנו כאן ביחד. בחפץ לב. תודה רבה לך.